שאי עין למרום, שם סדק שחר מאפיר, נאורה כבר ציפור אחת. שובי לביתך. יש משהו בתמונה הזאת, זאת אומרת, קודם כל יש איזה מימד דתי של הדבר הזה, שאי עין למרום, שם נמצאת הציפור, שם נמצא סדק השחר. זה לא שחר שבא אלינו בתרועה, זה סדק קטן שדרכו אולי יש מעט אור, וגם האור הזה הוא מאפיר, יש משהו אחור באור עצמו, אבל זו התקווה, הקלושה שבתקוות, אבל התקווה. אני כנטיית לב שואבת נחמה משירים עצובים, משירים שהתקווה מבצבצת בהם מתוך סדק בשמיים. אני גם מעדיפה שיגידו לי את האמת, ואני מרגישה שבמצב שבו אנחנו נמצאים היום, האמת היא מרה, והיא כואבת והיא קשה, והתקווה היא דבר שתמיד, תמיד בא עם איזה כאב. אנשים חוזרים הביתה, אבל אחרים לא חוזרים. באיזה מצב אלה שחוזרים, חוזרים. יש כל הזמן, זאת אומרת, אין פה איזה רגע של happy end. יש בו גם את שתי המילים המשמעותיות ביותר, שכל אחד אומר לעצמו, שובי לביתך, שוב לביתך. הרי מה קרה כאן בשבעה באוקטובר? מה שקרה זה שחדרו לתוך הבתים שלנו. זאת אומרת, אנחנו אמנם למודי מלחמות, אבל אנחנו לא חווינו את הדבר הזה שהוא בעצם האימה בהתגלמותה, החדירה אל תוך הבית, העובדה שמישהו יכול לחדור לתוך הבית שלך, לקחת משם את הילד שלך ולחטוף אותו. בגלל שזה פגע במקום הכי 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 רגיש, הצורך לחזור הוא כל כך אקוטי. זאת אומרת, הצורך לשקם את הבית, לחזור הביתה, להחזיר את אלה שאינם, אבל גם להחזיר את הישראליות הביתה, גם להחזיר את הבית שנפגע, את הבית שכבר הפך, הבית המשותף שכבר עמד על קרעי תרנגולת. יש לי תמיד שיח עם עצמי לגבי מה המשמעות של שירים. למה זה חשוב הדבר הזה? ואני אומרת לעצמי, זה לא חשוב. אני שרה שירים, אני כותבת שירים של כמה דקות ושרה אותם. עבורי, הרבה פעמים בחיים שירים היו גלגל הצלה, אבל הרבה פעמים מבחוץ זה נראה לי כמו מין, לפעמים שואל את עצמי למה. למה? ואני חושבת שמשהו בסיטואציות הקשות האלה, שבהם אדם מחליט שכשהוא קובר את האדם שיקר לו מכל, הוא רוצה לשמוע שיר מסוים, או כשהוא רגע לפני שהוא נכנס לקרב במקום שבו הוא יכול לאבד את חייו, הוא רוצה לשמוע שיר מסוים, אז במובן הזה המוזיקה הופכת לאיזשהו כלי שהוא באמת נוגע במשמעות המקורית שלו. הדבר הזה שהוא משהו בשביל מישהו, כמו שאבידן אמר. מלאך בחוץ ילדה, מנוח לא מצא רגלך, ציפור פצועה חזרי אליי ושובי לביתך. האזיני לקולות הרם על גגות בתים, מכל סופה שמרי נפשך, שובי לביתך. סער חצות גבוה, אור על ענפי אילן, תני לנפשך לשמוע זמר קטן. שם צמח לענה, שם נפש מרעידה
מכל חלון אפל ותריס מוגף שובי לביתך סהר חצות גבוה אור על ענפי אילן תני לנפשך לשמוע זמר קטן סדק שחר מאפיר נאורה כבר ציפור אחת שובי לביתך